שלישי. אתה לא נהנה ממעשה שבת? מעשה שבת פירושו שהמטוס הזה נמצא פה. הוא הגיע לפה בשבת. בלעדי שהוא היה מגיע לפה בשבת, הוא לא היה פה. אז איך אתה נוסע בו ביום ראשון, אבל לא במוצאי שבת, ביום ראשון, ביום שני, ביום שלישי, איך אתה נוסע בו? מפה. אז בסגנון הזה, אתה יודע, אנחנו יכולים ממזר, ממזר שנולד, זה מציאות חדשה, אין בעיה, יכול להתחתן, אין שום בעיה. איזה חידוש האיש אמר. הוא מחדש אותו כמו שהוא. ביום שלישי זה לא קושייה, כי הוא יכל בכדי שיעשו להגיע. ממתי יש בכדי שיעשו כשזה נעשה למישהו מסוים? המטוס היקר, הטייס היקר הזה, שהוא כמובן מצהל, נו, מחיל האוויר, והוא, זה, אז הוא חזר הביתה, טוב לנסוח, טוב יותר לחזור, אז הוא ירד פה בשבת בגלל שהוא רוצה להגיע הביתה. אבל מה, אתה רוצה להגיד לי שהוא והחברה לא חשבו גם כן על הטיסה הבאה שצריכה לצאת מפה לאן שהוא? הוא ירד פה כדי שתהיה מטוס פה לטיסה נוספת. ולא רק זה, הם גם מכרו כרטיסים כבר על הטיסה הזאת. שלא תחשבו שזה מדובר אל מישהו אחר, כאילו יש מה שנקרא מעשה שבת למי שלא תוכנן בשבילו. זה מעשה שבת לאותם אנשים שמכרו בשבילהם את הכרטיסים. והטייס יהודי או לא יהודי? יהודי. אז מה, מה אני, מה עושים? אבל הרב, אני, אבל אתה רוצה להביא את האנשים מלונדון לפה. והוא לא חושב על זה שהוא צריך לצאת אחר כך. יכול שהוא חשב, אבל זה, כרגע הוא נוסע כדי להביא את האנשים. זה לא נקרא שהוא חושב גם בשביל זה? זה לא גם, זה רק? זה רק. זה רק? קשה מאוד להגיד. כי אם המטוס הזה, זה כסף, מה? זה לא גם חשב, זה מתוכנן לראש חודשים. ודאי שזה מתוכנן חודשים, הוא צריך להיות פה, בתאריך איקס. בוודאי שזה ככה. הם על כל יום שהם לא נוסעים, הם מפסידים... הם... אז אני הולך להסביר שזה מותר. אז אני סיפרתי את הסיפור רק כדי להראות, עוד, ללמוד עוד יסוד הלכתי. למה אני מתיר את זה? ואנחנו נראה עוד כמה דוגמאות בעקבות זה. יש מחלוקת ראשונים, כשאנחנו מדברים על מעשה שבת, שהוא אסור. זה, האם זה רק מעשה שנעשה בגוף האיסור, בגוף הדבר, או גם מעשה שנעשה שלא בגוף הדבר? דוגמה, שאני לקחתי תפוח אדמה ושמתי אותו בסיר ובישלתי, עכשיו התפוח אדמה הזה מבושל? כן. מעשה שבת השאיר חותם בתפוח? כן. יש חותם בתפוח. אז זה נקרא שעל זה גזרו איסור מעשה שבת. למה? מכיוון שנעשה פה בתוך הדבר פעולה. עשיתי בוירר בשבת, בררתי פסולת מתוך האוכל, שזה אסור. לקחתי את הדבר בתוך הדבר עצמו, עשיתי פעולה של איסור. לקחתי עוגת שיש בהכשר הבדץ. לא אני, אבל מישהו שנוסע בשבת, בא מבת ים לפה והביא לי אותה בשבת. הוא עשה מעשה בגוף העוגה. רק רגע, אני רוצה קודם כל הגדרות, קודם הגדרות, שיהיה לנו הגדרות בראש. יש שאני עושה פעולה בגוף הדבר, בבורר אני עושה בגוף הדבר, אומנם אני לא משנה אותו ממהות למהות, אבל בגוף הדבר, בבישול עשיתי בגוף הדבר. בהבאה מחוץ לתחום, במכונית, בשבת, לא עשיתי דבר בגוף הדבר. מחלוקת ראשונים, תוספות, רמב״ם, רשב"ו, טוענים, אין שום הבדל בין הדברים. זה נעשה פה איסור. העוגה הובאה על ידי רכב שנסע בשבת. הרכב יש לו רצתות, דאורייתא. זה אסור, אין הבדל. רבנו יונה מביא אותו הרשב"ו בחידושים שלו בשבת קופלמד, מביא אותו הריטב"ו בחידושים שלו בעירובין. הוא אומר לא, יש הבדל בין אם זה היה בגוף הדבר, בין אם זה לא היה בגוף הדבר. ומה פוסק אדמו"ר הזקן? מסתמות לשון אדמו"ר הזקן בסימן שני י"ח בסעיף א',
משמע הוא כותב, המבשל בשבת במזיד, וכן כל מלאכות כיוצא בזה. מלאכת הוצאה גם כן, מאדמור הזקן משמע שזה לא משנה. גם זה אסור, גם זה אסור. אבל פה נכנס הצמח צדק לתמונה. הצמח צדק טוען טענה בתשובות שלו ביורה דעה, הוא טוען טענה, כל האומר מותר שוגג. הגדרה. מי שאומר שהדבר הזה הוא מותר, הגדרה הלכתית, סתם, על דבר מסוים, מי שאומר שזה מותר, מותר לעשות את זה, מותר להעמיד את המחיצה ככה ביום טוב, אני לא דפקתי עם מסמרים, מותר להדליק חשמל בשבת, כי פעם היו הולכים שני אבנים ודופקים, והיום זה, מה עשיתי, כן? אז האומר מותר, אומר הצמח צדק, דינו כשוגג. אומר הצמח צדק, אבל לא בכל מקרה. לא בכל מקרה. אם תמצא מישהו מהפוסקים המקובלים, שטוען שאפילו אם האיש הזה היה עושה את הדבר הזה במזיד, זה היה מותר? אז האומר מותר, מותר. שוגג. האומר מותר, דינו כשוגג. יש לו משקל. עכשיו אני לוקח את התוספות, רמב״ם ואת הרבינו יונה, ורבינו יונה אומר, מה אומר רבינו יונה? הוא אומר שאם אני לא עשיתי פעולה בגוף הדבר, זה אין איסור, לא גזרו על זה מעשה שבת בכלל. אין איסור מעשה שבת. האדמור הזה כאן לא פוסק כמור, אבל הצמח צדק מלמד אותנו שאם יש פוסק שאומר שזה מותר אפילו במזיד, זאת אומרת לאחר מה, זה כמובן שאסור לנסוע בשבת, ואסור להביא עוגה בשבת, אבל לאחר שזה נעשה זה מותר. אז דינו של מי שעשה את זה וטוען שזה מותר, כשויגג. הטייס הזה, תינוק שנשבע. אין לי כותרת יותר טובה בשבילו. תינוק שנשבע. ואני לא יכול להבין תינוק שנשבע יותר מאשר אומר מותר. אומר מותר, אני חושב שזה הרבה פחות מתינוק שנשבע. זאת אומרת, תינוק שנשבע זה עוצמתי יותר. אז לכן, לדעתי, המטוס הזה שירד פה בשבת, הוא לא עשה דבר בגוף המטוס. הוא רק הביא אותו מכאן לכאן, באיסור דאורייתא. אבל הוא אומר מותר. ולרבינו יונה זה בסדר. אנחנו לא פוסקים כמו הרבינו יונה. אבל בשבילו, בשביל הטייס הזה, האומר מותר כשוגג. ומה הדין של שוגג? מותר אפילו לאחרים שנעשה בשבילהם מוצאי שבת. לא, אני מותר יש לשבוע. אפילו שדאורייתא. זה מכיר את המשך השבוע. זה המהלך, ככה אני זה הדרך היחידה שאני מצאתי איך להסביר למה זה צריך להיות זה הדרך שאני מצאתי שיהיה מותר. עכשיו לפי זה נעצור, נאבדה לי המזוודה בשדה התעופה, מגיעים אליי בשבת ומביאים לי את המזוודה הביתה. זה דבר שיכול לקרות גם בארץ. בחוץ לארץ בטוח. וזה בוודאי קורה בחוץ לארץ. זה גוי. בחוץ לארץ פחות, זה גוי מביאים לך. זה לא כזה פשוט, גוי שעשה בשבילך מלאכה דאורייתא בשבת. מותר לי להוציא את הלבנים מהמזוודה ולהשתמש? עד מוצאי שבת בכדי שיעשו. עכשיו, שיהודי עושה את זה בשבילי. רק רגע, אבל אני עושה את זה תוך חשבון. כן, אבל זה שוגע. הוא הפך להיות שוגע כי הוא לא בעניינים. אז הוא רק הביא את המזוודה, הוא לא עשה שינוי בגוף המזוודה, הוא רק הביא אותה. אז רבי שבת הזה? רבינו יונה, אנחנו לא פוסקים כמותו, אבל בשילוב הצמח צדק. זה שבת, כן. רגע, הצמח צדק הוא יודע רבי יונה. הצמח צדק לא הזכיר את הרבינו יונה במילה אחת. הוא אמר שכל המתיר הצמח צדק מדבר בתשובה ביורה דעה, אני אגיד לכם בדיוק איפה. הצמח צדק בתשובה ביורה דעה, יורה דעה בסוף סימן חפאי, אומר הגדרה הלכתית. אדם שעשה איסור, אבל הוא חושב שזה מותר. הוא אומר, זה נראה לי מותר. דינו כשוגג. עם כל ההגדרות ההלכתיות שזה, אני אומר לך עכשיו כלל הלכתי. שזה, שש,
אבל בתנאי, והאדמור הצמח צדק שם חולק על האליה רבה, כי האליה רבה אומר שזה תמיד ככה. הצמח צדק אומר, אני מסייג את זה רק שיש פוסק שאומר שזה מותר אפילו במייזין. רבנו יונה אומר שבאדם שהביא מחוץ לתחום, אבל הוא רק, הוא לא עשה שינוי בגוף הדבר, הוא רק הביא אותו ממקום למקום. אוקיי, זה הנסיעה של האוגה בשבת, זה בדיוק, יש נסיעה של מטוס, יש נסיעה של אוגה, זה אותו דבר. טוב, אז עכשיו אני שואל אתכם, חבר'ה, לפי זה ככה. לא לפי זה, זה כן לפי זה. מה יקרה, אדם פותח את הטלוויזיה במוצאי שבת, והוא רואה תוכנית, במוצאי שבת, ביום ראשון, זה לא משנה מתי. והוא רואה תוכנית שלפי כל הסממנים הוא סרטה בשבת. דוגמה הכי חזקה, עשו תוכנית באיזה ערוץ זה שיורד על אנשים, כאילו, חפש... כל הערוצים. כל הערוצים. לא, יש איזה ערוץ. לא, יש ערוץ כזה שמחפש דברים... שמחפש אקשנים, נו, איך קורה? לא יודע. בקיצור, הוא עשה תוכנית על חב"ד, על חב"ד המיסיונרית, אני מסתם אתם מכירים על מה אני מדבר, שהם עושים מסיבות שבת לילדים. זה עם הרב לאופר היה. היה גם עם הרב לאופר, אבל היה גם בתל אביב, הם עשו עבודה. אז יש להם הסרטות ממסיבות שבת, חופשי. אתה יכול לראות. לפני חודש, במסיבות שבת, מישהו עומד ככה מולי, ככה, מסיבות שבת, ככה. אתה צריך לעוף משם? לא ביקשת ממני, לא התכוונת, אתה לא נהיה לך. אני זוכר, נכנסתי פעם למכון ויצמן ביום טוב של סוכות, לעשות מבצע לולב. אני נכנס, מישהו עומד עם הסרטה, אז זה היה המסרטות הזה, עומד עם הסרטה, אני ניגש אליו, הוא לא רוצה לה, הוא רק רצה להסריט אותי, איך אני ניגש אליו עם הארון. למה? יש פעילות בקרבש, דברים, קוראים לזה. יש אקשן. טוב, אז מסקנת הדברים. האם מותר לי להקשיב להקלטה המטאורולוגית במוצאי שבת, תחזית מזג האוויר, שהם עשו אותה בשבת? האם מותר לי לראות סרט שהיא הוסרט בשבת? עכשיו זה הסרטה חוזרת. בשביל מי עשו את הסרט הזה? בשבילי, בשבילך, בשביל כולם. אם ככה, אם אני יושב במרפאה... רק אתה שואל שאלה נוספת או תענה לי על השאלה הקודמת? לא, לא, אל תענה לי בשאלה, אתה... לא, אני מלא את איכות. אני יושב במרפאה, אני שומע מוזיקה ונוח לי מהשכן. אני צריך להיכנס לבית. מה קורה באמת אם אני שומע איזה מוזיקה מהשכן? וזה מוזיקה, משהו... למדת את זה הרב. אסור לך להתחיל לרקוד. לא, אסור לך להראות שאתה נהנה מזה. לא רק אסור לך להרקוד, אתה צריך שתדל להשיח דעת כמה שאתה... זה בדיוק אותה שאלה, מה קורה שאתה יושב בשירותים שהוא סמוך לבית הכנסת, ואתה שומע קדושה? שומע כעונה! זה לא פשוט! אז מה כתוב? אתה צריך לחשוב שאתה לא רוצה, לא רוצה. כוונה נגדית. לא רוצה עכשיו להקשיב, לא רוצה להקשיב. כוונה נגדית. זה בדיוק אותו דבר, חבר'ה. למה אתה צוחק? הוא אומר, מלח מים, מלח מים. ועשור דבר. בקיצור, גמרו אותנו. זה מסיים את זה, קבור למטה, באדמה, זה לא יהיה סיכוי. למטה, אבל כל השנים זה היה די קרוב. כן. באמת. לא, אבל במקווה זה די נוח לך. איפה שלך אותו, נשאר, לא יודע, בואי, אני גם לך יצא את זה. תמיד יוצא לי שאני איזה קדושה, איזה... יוצא לך מיקווה, אתה שומע? שומעים אותם שצועקים קדושה. אז זה התשובה, אין לך תשובה. עכשיו השאלה היא, האם אני יכול ליהנות מהסרט הזה שהם עשו בשבת? הסרט הזה, הם עשו אותו, זה דאורייתא או דרבנן. וזה, זה הכל תלוי. רגע, אבל הם הגיעו להסריט את הסרט במכוניות. במכונית זה דאורייתא. אני נהנה מהמכונית, או שאני נהנה מהסרט? מהסרט, נו. איזה סרט זה. אז כיוון שכך,
דרבנן, אחרי שבת אני יכול להשתמש. כן? לא יכול לאסור את זה. אלא אם כן, זה חילול השם. אם למשל יקחו סרט כזה ויקרינו אותו בסיום הרמב״ם, באיזושהי סיטואציה. זה לא מתאים, יהיה חילול השם. סרט שנלקח ב... אני לא מכיר את הגוי, אני לא יודע מה היה איתו. תספר לי אחר כך מה היה. ועכשיו מותר לראות איזה סרט. גוי שעשה מה? גוי הסריט בלב שבת את ההפגנות שעושים במגדת הרוסים. כן, יהיה מותר. זה גוי, כן, אחרי בכדי שיעשו זה יהיה מותר. זה גוי בכלל. כן, לא, בסדר. זאת אומרת, תוכניות טלוויזיה זה מה שזה יפה. הרב אמר לקנות טלוויזיה. זה המרסס ג'ינס של בועז. אין שם שעטנז, אמרנו, למדנו. עכשיו אני רוצה... יש מצווים את כל הג'ינסים בשחור. ג'ין שחור, זה נראה בקבוצי שבת, אבל אני אין שחור. עובד בצעירים, שולחים צבלי משיח, זה פולחים ג'ינסים שחורים. טוב, חבר'ה. המבשל בשבת, אסור לו ולאחרים שיתבשל בשבילהם. הנוטע בשבת, גם, זה דאורייתא. אז מה עושים? אסור לו ולאחרים, עד מתי? לאלה שהוא נטע בשבילם ובשביל אנשים אחרים, מותר. לאנשים אחרים מותר. אבל אם הבן אדם הזה רוצה, ואם הוא עשה את זה בשויגד, המבשל בשבת בשוגג, מותר לו במוצאי שבת? המבשל בשבת, בשוגג. בשוגג! לא, בשבת אסור, מוצא שבת מותר. בשוגג, בשוגג. שוגג, הוא לא יודע שזה אסור. יתרו אותו, הוא לא ידע שזה אסור, או שהוא שכח. הנוטע בשבת בשוגג. מה כתוב? ביור הלוך. מה כתוב בביור הלוך? הכתוב בהלכה, זה גמרא במסכת גיטין באמת, שזה אסור עד שהוא יעקור את זה. לשתול עוד פעם? יכול לשתול עוד פעם, אבל זה לא פייר. למה שאני מבשל סיר בשבת, עשיתי איסור דאורייתא, בשוגג, אתה אומר שמותר לי. אבל תמשיך כבר, זה קבוע, זה אפשר לעקור ולהרסיק, כן? זה קבוע. תמשיך עוד פעם, פתאום, בפני ש... איזה גאונות, איזה גאונות, הסברה שלו, זה הסברה של הביאור הלוך, הרב פישלת בישול כך וכך שעות, כל השבת, העץ מתבשל כל הזמן, הוא ממשיך להתבשל שנים, ולכן היסוד לעולם. זה הגאון השני שלנו. יש שתי אפשרויות איך להסתכל למה חז"ל קבעו שהעץ יהיה אסור אפילו בשוגג עד שלא תעקור אותו. הסבר אחד של הביאור הלכה, הוא אומר, תשמע, בבישול אין לי ברירה, אין מה לעשות, אני לא יכול להחזיר אותו אחורנית. בעץ, אם אתה לא תעקור, לא, הביאור הלכה זה קצת שונה, הוא אומר, בעץ, זה ההסבר שלך קודם כל, הוא אומר, בעץ זה בכלל לא נראה בשבת מה זה עשה. שתלת אותו בשבת, לא רואים שום תוצאות בשבת. לא קרה כלום. מתי יראו את התוצאות? זה ייקח עוד, לא יודע, זה ייקח חודשים, לא יודע, זה ייקח זמן. אז אם לא תקנוס את האדם עכשיו לעקור את זה, לא יהיה פה כנס בכלל, לא ייראה פה כנס. מה שאין כן בזה. אחד אחר עונה, שלא יהיה ניכר הכנס. זה התירוץ הראשון. מה הקהילות יעקב עונה? כיוון שהנטייה ממשיכה להתפתח אחרי שבת. זה מה שמוטי אמר. כיוון שהנטייה ממשיכה להתפתח אחרי שבת, אז הכל ממשיך את המעשה שבת אם אתה לא תעצור את זה. אוקיי. גם בשוגג. מה נפקא מינה בין התירוצים האלה? יהודי שלא ידע שצריך לשמור שבת, הוא עובד על איזשהו פרויקט, הוא בונה איזושהי תוכנה, הוא בונה איזשהו
איזשהו דבר, הוא תופר איזשהו בגד, הוא לא גמר אותו עדיין. לכל הצרות, חזר בתשובה בעצם.